זה החדר הורים. הנה פה עשינו קיר גבס, שתלינו את הטלוויזיה. עכשיו ניכנס למקלחת של ההורים. בבקשה, תראה איזה ראש גדול של דוש. תראה, פה זה המקלחת. פה הנה, בבקשה. עכשיו נעבור למקלחת של הילדים. בבקשה. זה מקלחון שבלבלת את המוח שאתה רוצה שיהיה גדול. הנה, גם הראש גדול. זה הארונות. תראה איזה יופי. זה הכל הטעם שלי. אמא לא מבינה בזה והיא לא רצתה לקחת אחריות. אז אני החלטתי לקחת אחריות. אני מטפל בכל זה. עכשיו זה המזווה. הנה פה. תראה. הנה הארון. עד למעלה. יפה. עכשיו אני אראה לך את הסלון. שעשינו גם קיר גבס. תסתכל. תראה איזה יופי. הכל מדבר. שתהיה בריא. השיפוץ הזה בוצע בעזרתך האדיבה שלך ושל נושי. ביי ולהשתמע.